אז איך אנחנו גורמים לכלבים שלנו להתמגנט אלינו ופשוט לרצות להיות איתנו 24/7? אז חברים, קודם כל חשוב להבין שזה אפשרי ואנחנו יכולים לעשות את זה גם בלי להשקיע יותר מדי זמן. עם זאת, ואני שמה פה כוכבית מאוד מאוד גדולה, אין פה קסמים. חשוב להבין שכמה שאנחנו יותר נעבוד עם הכלב שלנו וכמה שנבנה איתו יותר קשר, ככה בעצם אנחנו נראה שכל הקשר בינינו הולך ומתחזק, והכלב שלנו רוצה להיות איתנו יותר ויותר, ומקשיב לנו יותר ויותר. אז מה הטריקים הקטנים שאנחנו יכולים לעשות את זה, ואיך אנחנו יכולים לבנות את זה, ביחד עם זה שיש לנו לוז מאוד צפוף, יכול להיות שזה עבודה, יכול להיות שזה לימודים, יכול להיות שזה משפחה, או המון דברים אחרים. איך בעצם אנחנו משקיעים בכלב שלנו, בלי לצאת ובלי לשבור את הכלים? אז בואו נתחיל מהדבר הראשון שהוא מובן מאליו, אבל לא הרבה אנשים חושבים עליו, וזה האכלות. חברים, אם האוכל שלכם זמין כל הזמן, אנחנו מדברים על זה המון, נכון? מה החשיבות של האכלות מסודרות, וכמה זה יכול לתרום לנו. תחשבו שאם אני מאכילה את הכלב שלי כמה פעמים ביום, מה הכלב שלי הרי לומד? טניה מביאה לי אוכל. טניה מביאה לי אוכל. טניה מביאה לי אוכל, וזה קורה יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, שנה אחרי שנה. אתם מבינים לאן אני חותרת, נכון? עכשיו יותר מזה, אם יש לכם כמה אנשים בבית, ממש מעניין אותי שתעדכנו אותי בתגובות, האם מי שהגור או הכלב שלכם הכי אוהב בבית, זה במקרה זה שמאכיל אותו, מטייל איתו ומשחק איתו? אז תכתבו לי בתגובות, אני מאוד מאוד אשמח לדעת. וחברים, עוד בקשה נוספת לפני שאנחנו ממשיכים, אם אתם אוהבים את הסרטון, תעשו לייק, זה סופר סופר חשוב לי, כי זה מאפשר לי לדעת האם אתם רוצים עוד סרטונים בנושאים האלה, ואם זה משהו שכדאי שנדבר עליו עוד, ואני אוכל להביא לכם עוד ועוד כלים שיעזרו לכם להתפתח. אז אחרי שהבנו שאנחנו יכולים, רק בעזרת זה שאנחנו מאכילים את הכלב שלנו כמה פעמים ביום, כבר להתחיל לעבוד על חיזוק הקשר, הדבר הבא שאנחנו יכולים לעשות עם האוכל, זה גם לשלב טיול. מה זה אומר? אנחנו לא יכולים כל הזמן להסתובב עם חטיפים, כי קודם כל זה לא בריא לכלב שלנו, נכון? ודבר שני, זה גם עולה יחסית הרבה כסף, אי אפשר כל הזמן לתזמן את הדבר הזה של שיהיה לנו חטיפים. אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? בעיקר אם הכלב שלנו זללן ואוהב אוכל, אנחנו יכולים להתחיל לצאת עם האוכל היבש, נכון? האוכל שהכלב שלי אוכל, לצאת איתו לטיולים. ולמה כל כך חשוב לי שאנחנו נצא עם האוכל הזה לטיולים, ומה אנחנו הולכים לעשות בטיול? אז קודם כל חשוב להבין שכשאנחנו יוצאים עם הכלב שלנו לטיול, הטיול הוא לא רק בשביל הכלב, הוא סופר סופר חשוב לכלב, אבל לצאת עם הכלב ולהיות כל היום בטלפון, להיכנס לתוך הגינת כלבים, להביא לכלב שלי לרוץ, זה מדהים, זה פורק לו אנרגיה פיזית, מקסים, אבל זה לא תורם לקשר בינינו. ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לבנות את הקשר החזק הזה בינינו, נכון? אז איך אנחנו יכולים להשתמש בטיולים שלנו על מנת לעשות את הדבר הזה? דבר ראשון, כמו שאמרנו קודם, אם הכלב שלי זורם על אוכל, אוקיי? זה יכול להיות אוכל יבש, זה כן יכול להיות גם חטיפים, אבל שוב, חברים, שימו לב שאתם לא מגזימים עם חטיפים, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, אבל מה שאני יכולה להתחיל לעשות זה לחזק כל מיני התנהגויות שאני מאוד מאוד רוצה, כמו מה למשל, יכול להיות שעכשיו אני הולכת עם הכלב שלי לטיול, ופתאום הגור או הכלב שלי מחזירים לי מבט, יכול להיות כי פתאום אמרתי משהו, יכול להיות סתם הם שנייה בודקים איפה אני, באותה שנייה אני יכולה להביא לכלב שלי חטיף או אוכל, נכון? כי מה בעצם אני מלמדת את הגור או את הכלב שלי? ששווה לך להחזיר אליי מבט, ושווה לך להיות אליי, כי אז אתה מקבל משהו טוב, נכון? אתה מקבל אוכל. עכשיו, מה עושים למשל עם כלבים שפחות מעניין אותם אוכל, וכל הסביבה ממש מגרה אותם? יכול להיות שהם מאוד מאוד רגישים לתנועה? אז מה במקרה הזה למשל אני רוצה לעשות? אני רוצה לצאת עם הכלב שלי, ולא רק לשבת, כמו שאמרנו קודם, בגינת כלבים, או לעשות איתו מסלול של שעות, אני רוצה קצת לשחק איתו, כי אני רוצה לנצל את הזמן שיש לי לטיול, בשביל לייצר את הקשר בינינו, נכון? זה אומר שאנחנו יכולים לשחק בפריזבי, זה אומר שאנחנו יכולים סתם לזרוק כדור, זה אומר שאנחנו אפילו יכולים להביא איזשהו נשכן או פאפירול בשביל לייצר את הדבר הזה. ואם הכלב שלי לא אוהב צעצועים וזה לא מעניין אותו והוא דווקא אוהב אוכל, אז פה אני רוצה לעשות את הדבר ההפוך, אני רוצה למשל לעבוד על פקודות. במקרה הזה אני כן יוציא למשל חטיפים, אני אלך לאיזשהו אזור שהוא טיפה יותר שקט ועם טיפה פחות גירויים, ונעבוד למשל על פקודות כמו שב, כמו ארצה, כמו אליי, יכול להיות שננסה ללמוד איזשהו טריק, כי המטרה היא לא באמת ללמד, כאילו זה חשוב, כן, אני לא אגיד שלא, אבל
כל העניין הזה זה לא ללמד את הכלב שלי להיות קרקס, אלא זה ללמד את הכלב לעבוד איתי, כי הכלבים מאוד מאוד אוהבים לעבוד איתנו. זה משהו שמאוד חשוב שנעשה. והטיפ האחרון שיש לי לטיול, וכל מה שקשור לטיול, לפני שאנחנו נכנסים לבית, כשאתם הולכים עם הכלב, תיתנו לו לפעמים קצת לבחור את הכיוון. זאת אומרת, לא תמיד, כן, עוד פעם חשוב לי לציין, זה לא שעכשיו אנחנו כל פעם הולכים לאן שהכלב רוצה, ממש ממש לא. אם אנחנו צריכים ללכת למקום מסוים, אנחנו נלך למקום מסוים. אבל אל תהיו יותר מדי נוקשים. תנו לכלב להרגיש שאתם גם סומכים עליו. שאם הוא רוצה שנייה אולי להריח איזשהו עמוד שהוא לא בדיוק במסלול שלכם, תיתנו לו. זה כל כך חשוב גם לפריקה המנטלית שלו וגם ליכולת שלו להבין שאתם סומכים עליו ושיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בתוך המעגל של החיים שלכם. וזה דברים שמאוד חשוב שנשים לב אליהם בטיולים ונשתמש בהם ללמידה. אז חזרנו מהטיול, מה הדבר הבא שאני רוצה לעשות ברגע שאנחנו נמצאים בבית? יש פה שתי דברים שהם מאוד מאוד חשובים, חשוב שנשים לב אליהם. דבר ראשון, חשוב שלכלב שלי גם יהיה מקום משלו. אוקיי? ולמה זה כל כך חשוב שלכלב שלי יהיה מקום משלו? כי תחשבו שאנחנו רוצים שלכלב שלי גם יהיה מקום שבו הוא יכול להירגע, אוקיי? ולנוח, בעיקר למשל אם יש לנו ילדים או המון רעש ואנשים שמסתובבים כל הזמן וכל הזמן רוצים תשומת לב ולגעת ומכירים את זה שהילדים זוחלים ומנסים לתפוש לו באוזניים ורוצים לחבק, תחשבו כמה עומס קוגניטיבי זה לכלבים שלנו שזה לא בהכרח משהו שנעים להם. לכן סופר סופר חשוב שבמקרה הזה, ברגע שהכלב או הגום שלנו הולכים לפינה שלו או למקום שלו בבית, כולם יודעים שאנחנו לא נוגעים בכלב, ועוד פעם אנחנו מייצרים פה ביטחון לכלב לדעת שהוא גם יכול להירגע והוא יכול להיות רגוע. עם זאת, שימו לב שבדיוק הפוך מזה, נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, כשאנחנו מדברים על מקום אצל הכלב, שימו לב שאנחנו לא מבודדים את הכלב, כי אל תשכחו שעוד פעם הכלבים, הם חיות חברתיות והם רק מחפשים אותנו, ולא רק שהם רק, לא רק מחפשים אותנו, יש מחקרים שמראים שברגע שאנחנו מייצרים קשר עין עם הכלבים שלנו, מופרש להם אוקסיטוקסין, בדיוק אותו הורמון שמופרש אצל הילדים שלנו, אוקיי? כשבעצם למשל הם יונקים מאיתנו ומייצרים את הקשר העמוק הזה. זאת אומרת, הכלבים שלנו באמת באמת אוהבים אותנו, ובגלל שהם אוהבים אותנו וכל כך חשוב להם להיות חלק מהבית, סופר חשוב שלא נבודד אותם. יצא לי לשמוע הרבה מקרים של אנשים שאומרים, מה, יש לי גינה ענקית, הוא יכול לרוץ, ויש לו שם דשא, ויש לו צל, ויש לו מים, והכלב כל הזמן ליד הדלת ורוצה להיכנס הביתה, מה לא בסדר, מה לא מתאים לו בכל השטח המטורף. העניין הוא שהכלב לא מוצא את המקום. כן, כיף לו לשחק בדשא, כן, כיף לו להיות שם, מה שהוא באמת מחפש, זה תשומת לב שלכם ולהיות לכם. לכן סופר חשוב שכשאתם עושים מקום לכלב שלכם, אתם דואגים שזה לא באיזושהי פינה חשוכה, אלא זה במקום שהוא יכול לראות אתכם. מכירים את הסיטואציה שהרבה פעמים אם יש לנו כמה חדרים וכמה בני בית, אז הכלב תמיד נשכב במשקופים, נכון? למה לדעתכם הוא עושה את זה? כי הוא רוצה להיות חלק מכל מה שמתרחש, בשביל שהוא יוכל לראות את כל האזורים, ואת כל מה שקורה, ולהיות חלק מהפעילות הזאת. והדבר הכי הכי חשוב, שניקח בחשבון ונבין, שאנחנו גם חייבים להיות מאוד מאוזנים. כי אם אנחנו רוצים שהכלב יתמגנט אלינו, ויקשיב לנו, אנחנו חייבים להשרות אליו ביטחון ורוגע. כי תחשבו על זה, אחרי מי הייתם רוצים ללכת? אחרי מישהו שהוא כל הזמן ככה, הפך, לפעמים בוכה, לפעמים צוחק, לפעמים מתעצבן, לפעמים מתעלם, או עם מישהו שלא משנה מה קורה, אתם יודעים שיש גב ויש מישהו שידע לעשות החלטות שקולות ונכונות, לא בצורה אמוציונלית. זה הסוד, אוקיי, חברים, הרבה פעמים אני שומעת אנרגיות, כלבים, נמשכים לאנשים ספציפיים, לא, בדרך כלל אתם תראו שהכלבים שלנו נמשכים לאנשים שהם מאוד מאוזנים ומאוד רגועים. אז כמה שאתם יכולים לנסות לעבוד על זה, סופר חשוב שתנסו לעשות את זה, ולהבין שלמשל אנחנו אין טעם לחוס על הכלב שלנו, כי הרבה פעמים הוא לא באמת עושה לנו דווקא. אז חוץ מזה שיש חשיבות כזאת גדולה לאיזון שלנו ולמה שאנחנו מרגישים, הרבה מאוד פעמים אנחנו גם עושים טעויות עם הכלבים שלנו, בלי לדעת ובלי לשים לב, ומשהו שנראה לנו מאוד לגיטימי ומאוד מאוד נכון, יכול דווקא מאוד לפגוע בקשר עם הכלבים שלנו. אז בואו ביחד ניפגש בסרטון הזה ונבין ממה צריך להימנע.